מה התחרות הזו שקיבלת שתי מדליות? זה אלפות ישראל בשחייה על הנכים כאילו, התקיימה בבית הלוחם תל אביב. כמו שאומרים, אין דבר קל ואין דבר קשה, אז עם התרגילים שעשיתי והמאמן, 50 מטר. כן. זה פעם או פעמיים? פעמיים כאילו, פעם חתירה ופעם גב. ונצלחתי בגלל אמא ואבא, ההורים שלי והמאמן אנואר ולביב בבריכת הנה פיטנס, הוא היה כל פעם פותח לי את הבריכה והייתי מתאמן אצלו. כאילו התחלתי מאפס, למדתי כאשר הייתי ילד קטן בן 6, בן 7 אצל נג'יב 3 שנים, ואחר כך התחלתי בכיתה ו' ללמוד שחייה. מה אתה עושה עם המדליות? לאן אתה רוצה להגיע עם זה? אני רוצה להגיע לאלוף עולם ואולימפיאדות והמון המון, הדרך ארוכה מאוד. מרואן חי בשער. מה אני מבטחר אינו בחיינו, כן הוא בפתחר في حاله انه هو كان شاطر كثير وانا شفته في عيني لما اخذ الميداليه الذهبيه وكان ما انا احسن منه ما شفتش في القاف انا هو احسن خيف اللي انت بتعرفت السباحه كيف السباحه بتعمل ايه ما انا بسبح السباحه وانا بكون عن زي مرات مره بسبكم ما مرات نضحك وياه عشان هيك انا وياه بنكون التو اكثر من خي عنده هو مثل كثير هو مثل قلبه حتى هو مثل في حياتي ايه ايه بس ده الوف ده الوف كده فوزي حلبي ابا של بشار ومفورسام اخشاب لجيا لالفوت ده دبر يهودي اسمع هو بالعنف ده قدام صغير وشنتين ده اتخلت דרך אבל הוא נכנס חס יש לו צבט מצוי טוב מתאמן בית הלוחם חיפה, יומיים הוא שוחה שם. הוא התחיל לאחרונה, לפני חודש, להתאמן בחדר כושר אצל אנואר, לחזק את השרירים, שרירי בטן, שרירי כתפיים. איך הייתה החלטה כאילו להשתתף ב... מי בחר אותו? מי החליט שהוא השתתף? הצוות המצוי, המאמן שלו, הוא איך שראה את בשאר. בהתחלת הדרך, שם עליו כאילו, דגש כאילו להישג אולימפי, רק כאילו להביא מדליה למדינת ישראל, והוא מתאמן חזק. ואתם מתרגשים? כל ההצלחה זה מרגש אותי, אתה יודע, אתה זוכר את ההצלחה שלו, ומקום ראשון, תחרות ארצית, פתחנו דה, ועכשיו בשחייה, בספורט. תראה כמה באו הרבה קהל. יש לו הרבה קהל, יש לו הרבה אהדה פה, כל הכבוד לחבר'ה. זה לא בדיוק בזכות ההורים שלו, זה לא הממד שלו, ההורים סך הכל מלווים, הם אני והאימא שלו, אז עוזרים לו, מלווים אותו. יש תוצאות, ברוך השם, שימשיך לך. בשאר, הוא לקח לך את המדליה. זה לא משנה, הוא בן דוד, ודמי דמו, וכאילו קרובים. עכשיו את המדליה הזאת, אתה רוצה לתת למישהו? שיהיה לשיר את זה לי. להקדיש אותה לכל דליה, ואני אומר, זה התחלת הדרך רק, ועזרת השם, אני אהיה באולימפיאדה, או באליפות כולה. הורים, מי עוזר לכם? איך אתם מממנים את החיות של בשאר? בואו נחזור שנייה קצת שנתיים אחורה. יש איזה בחור שהיה אלוף עולם בכדורסל לכיסאות גלגלים, הוא קוראים לו מקבל שופניה משפרעם. אז היה איזה פרויקט בבית הלוחם שלוקחים ילדים עם מגבלות פיזית ומאמצים אותם כל מיני ענפי ספורט, אם זה כדורסל, שחייה וטניס שולחן. אז
דיבר איתנו, יצר קשר איתנו, ושאל אותנו אם אנחנו מעוניינים. אז בטוח ענינו בחיוב. ישבנו שם, ראו בשאר, המאמן של השחייה, ראה שיש לבשאר רגש למים. אז הלכנו על כיוון השחייה, ו... בסופו של דבר עולה כסף. תשמע, בית הלוחם לוקח העניין של ה... של האימון בו ושם כמה דברים, כמה ציוד. אז בריכה של בית הלוחם, אבל השאר ההסעות וזה, זה על ההורים. בינתיים אנחנו עושים את העבודה הזאת. אני מקווה בעתיד נמצא לו איזה מאמץ אחד שיקח אותו, כי זה צריך הרבה השקעה, הרבה אמונים. חשבתם על מישהו? יש לכם כוונה? האמת, פה אגיד לך את האמת, לא פרסמתי את זה, אבל יש כמה אנשי עסקים שמתעניינים בנושא הזה. אני מקווה, בסופו של דבר, שנמצא מישהו טוב, ובינתיים יש לו מטרה אחת, זה להשתתף באולימפיאדה, ולקבל... המלגה של ספורטאי מסתיים, אז אני מקווה שיגיע ויסיק את המטרות שלנו. יש מה שנקרא, אנחנו גם פרסמנו את זה השבוע, שמתכוונים להקים ליגה לשחייה, ליגה לדרוזים. כן, מה? אתה בעד, נגד? אני עם הרעיון הזה, אבל חייב להיות מאמן טוב מאוד, ומאמן בין לו, כאילו... חכם ויש לו טקטיקות ותרגילים שהם מחזיקים אותנו, לא סתם מאמן שהוא ייתן תרגילים, אבל בלי... אתה זוכר את השחקנים שבאו שחו פה בלימן מג'די חלבי? השחקנים כמו נאוד, אתה גם השתתפת בזה? כן, השתתפתי. שחקנים גדולים. כן, באו כאילו מכל הארץ, ספיבק, בית הלוחם, תל אביב, שייפה. היו הרבה אנשים, וגם למשל נמרודי שהוא משתתף בשחיות. אתה בעד שיקימו ליגה לדרוזים, שחייה לדרוזים? זה רעיון מאוד טוב, אבל חייב שיהיה תקציב וחולצות וכל מיני דברים כאילו. והדבר הכי חשוב של השחיין שיהיה לו רצון ושלא יישבר כל פעם. שיהיה לך בהצלחה. תודה. בשמי, בשם תנועת שבאב בלדי, אנחנו מברכים את בשאר על זכייתו באליפות ישראל. מן הסתם התנועה תומכת ומעודדת כישרונות צעירים. להיות אלוף זה לא סתם, זה דורש נכונות, אמונה, רצון, כוח התמדה אדיר. חבר'ה, זה לא פשוט. אנחנו מברכים אותו, מבחינתנו השמיים הם הגבול, אנחנו לצידו של בשאר, מברכים את ההורים שלו, וגאווה לא רק לעדה, אלוף ישראל, זה גם ייצוג ומאתגר, ואנחנו מקווים שהוא יגיע גם לפן הבינלאומי, לבית בינלאומי. זה רק מצביע, זה חדש, זה רק מצביע על הפוטנציאל שתמון בבחור הזה. אני מאמין שגם אם יהיו אנשים הנכונים שיתמכו ויעודדו דברים כאלה, אז יצמחו ויתגלו עוד כישרונות. אז עוד פעם מברכים את בשאר ומאחלים לו רק הצלחה.